اهلا وسهلا شلوم لكل عام وبرخيم ابايم انا مود سمح لعمود بفنخم بكنس جبعت حبيبه هالشني لحي مشطفين اهلا وسهلا بكم في لقاء جبعت حبيبه الثاني للشراكه وانا جدا مسرور ان ارى امامي اصدقاء قدماء ومدراء قدماء واعزاء علي وقسم منهم شارك في فعاليات جبعت حبيبه منهم كما ارى القاضي محمد مصاروي اهلا وسهلا وابونا الخوري والشيخ الصلح يحيى سرحان لما برحتي تام سليخا يعني برحتي تشلشتام انترجوم خبري اللي معنا انترجوم بو من اهل كيرن ايبرت في بوش متلونينين شان انترجوم واني مبرخ تام شي ميتانو يحد عم هربكر نوتغا بسدر عشان אוקיי, אוקיי. את האמת, אני בירכתי את אבונה בגלל א' אישיותו המקסימה בגליל, והוא תמיד מעריח את אנשי גבעת חביבה ואותנו בגליל, ואני שמח שיחיה סרחן, ראש ועדת הסולחה בצפון. אנחנו אצל הערבים לא סומכים על המשטרה לעשות לנו סדר, אז יש לנו ועדות סולחה בכל מיני כפרים, אז الشيخ هنا نحن سمحين ش شاتم نمصايم ايتناو نحن سمحين ش هجاتم للكنس של גבעת חביבה כמובן אני מאוד حرد ش الكنس بتصل كل من الدوارين שהם חרגים שציפינו שיו אחרת כמו ما نحن רואים معسه السنאה שהם مستوفين בארץ وعدين للو معني واني سميح ش מנכ״ל תג מאיר נמצא אצלנו שהיא קמה על נגד תג מחיר. אני מקווה. כמו כן, כישלון שיחות השלום זה ממש שעדיין לא התקדמו, וכל מיני בעיות שעדיין לא נפטרו לאוכלוסייה הערבית הישראלית בארץ, כמו החוקים שמנסים לחוקק אותם בכנסת, אבל אנחנו התקווה, אנחנו ארגוני ה-NGOs, אנחנו שממשיכים לעבוד. גבעת חביבה נוסדה בשנות ה-60 ולקחה על דגלה את עניין השוויון, עניין השלום, עניין הדו-קיום, עניין החיים משותפים, ואנחנו מתמידים במה שאנחנו עושים מאז קום גבעת חביבה. כמובן יש לנו הרבה דרכים והרבה דברים, ואנחנו מנסים להתחדש, מנסים להיות גם תחת ביקורת, ללמוד וללמוד, והכנס הזה שמשתתפים בו מומחים מאוד טובים ומהטובים בארץ ייתן לנו אוויר על מנת ללמוד ולהתקדם. את האמת, יש לי רשימה פה ארוכה להודות לכל מי שהגיע שמית, אבל קשה לי להתחיל עכשיו להזכיר כל אחד בשמו. אתם מכובדים ואתם כבודכם במקומו, ולכן אני לא אזכיר שמות של אנשים, אבל אתם כולכם מכובדים וכולכם שמחים שאתם הגעתם אלינו. כמובן גבעת חביבה היא מוסד ותיק מאוד, ולא רק בפרויקטים שאנחנו עושים, אלא הפרויקט הראשון שהתחיל בגבעת חביבה וראינו בו פרויקט מאוד מתאים לאוכלוסייה היהודית בארץ, לימוד השפה הערבית. ואני שלשום הייתי עם קבוצה מהסוכנות היהודית, ישראלים דווקא, בבית ספר גשר על הוואדי, ואז עמד מנהל בית הספר והתחיל לספר על בית ספר בערבית. אז הסתכלו אליו, אבל אנחנו לא מבינים ערבית. אמר להם, אתם 60 שנה וכולכם בני 50 ומעלה ו-60 שנה בארץ, אני ציפיתי שאתם תלמדו ערבית. ועל כן אני מקווה שבכנס הבא לא תלמדו ערבית, אבל תבינו קצת ערבית. ומי שלא מצליח שיבוא לגבעת חביבה ומבטיחים לו שיצליח וילמד ויבין אותנו. לבסוף אני שוב מאחל שהיום יהיה יום פורה לכולנו. אני מקווה
הקהל יישאר עד הקונצרט שמתחיל בשבע, אחרי קבלת הפנים, קונצרט מאוד יפה, ואני מקווה שתשארו עד הסוף, וזה מאוד, יש הרבה הפתעות אחרי שבע, ולכן כדאי לכם לחכות. אני מזמין את יניב סגי, מנכ"ל גבעת חביבה, לשאת את דבריו, והוא יסביר יותר על הפרויקטים של גבעת חביבה וגבעת חביבה. תודה לכם וברוכים הבאים. תודה לריאד קבה, מנהל המרכז היהודי ערבי לשלום בגבעת חביבה.